יש הרבה אנשים שנופל להם יום טוב, נופל להם מה שנקרא התרוממות הרוח, גבות הלב. אומרים בוא נעשה מעשה שהוא מעשה הירואי. אומרים וואו, וואו איזה מעשה, בן פורת יוסף. כולם עומדים מתפעלים, מסרה את הסימנים לאחותה. רבותיי, הזכות העצומה של מסירת הסימנים זה זכות נצחית, לנצח המעשה הזה. אבל זה מעשה חד פעמי, חד פעמי. רבותיי, יש הרבה אנשים שעולים בדרגה אבל אחרי שהם עולים בדרגה, עושים מעשה, ואחרי זה הם מתחרטים עליו. רוצים דוגמה? ניקח דוגמה, הגמרא במינוכס מביאה שהיה כהן גדול, שימי וחוניו, שני אחים. אבא אמר שמישהו יהיה כהן גדול, ואחיו אמר לו בוא תהיה במקומי אתה תהיה כהן גדול. אה, כולם הסתכלו, וואו, אבא הוריש לו כהונה גדולה, הוא נתן לאח שלו. אבל כשהגיע הזמן שאח שלו יבוא לכהן, מה הוא אמר לו? כדאי לך ללבוש את החלוק של אשתך כדי לכבד אותה תיכנס לעזרה עם חלוק, הוא נכנס עם חלוק, רצו להרוג אותו כולם, מה קרה? אבל נתת לאח שלך להיות כהן גדול, מה קרה? הוא אומר כן נתתי לו אבל אחרי זה הוא עשה שינוי, הוא יכול להתחרט? הוא לא יכול להתחרט, אז מה? אז הוא הלך וניסה להפיל אותו, ישנם הרבה אנשים שעשו מעשה רבותיי, מעשה לתת סימנים, מעשה לאין למעלה ממנו, אבל כל זמן שאתה רואה שמה? שלאה יולדת את ראובן ואת שמעון ואת לוי ואת יהודה ויש דודאים יש ישכן עמוד התורה ויש זבולון התומך תורה עומדת רחל ואולי אומרת ריבונו של עולם אני נתתי סימנים לאחותי ונשארתי מאחור <קש> נשארתי מאחורה בלי ילדים אולי מתחרטת אולי היא אומרת תעזוב בשביל מה נתתי לה הייתי אני צריכה להתחתן היה זורק אותה ונשאר בפנים אומר הקדוש ברוך הוא בוא נביא לה ניסיון מביאים דודאים אם היא תגיד לה, תשמעי, אני נתתי לך סימנים, אני דודאים. היא באה ואומרת אחותי, את צודקת, יעקב שלך, סליחה שנכנסתי לבית, אני מתנצלת, בבקשה לקחת את הדודאים לכן, נשכב עמך. פירוש הדבר שמה, שזה המעלה הגדולה של רחל, ששמחה בגדולת אחותה. אחת ששמחה בגדולת אחותה, למרות שאחותה עולה עליה, בדרך כלל אדם שרואה שהוא מצליח בגלל מה שעשית לו, צובט לך הלב, לא ככה. אתה נותן למישהו עצה, אתה דוחף אותו לאז עבודה, בסוף יתברר לך שהוא עלה בדרגה, נהיה שם מנכ״ל, ברוך השם, מה זה מנכ״ל? יש לו רשם, נהיה ממשכורת של חמשת אלפים שקל, מקבל שישים אלף שקל משכורת ברוטו, בן פורת יוסף, וקיבל מהעבודה ג'יפ, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, ועבר לגור, אני יודע, באיזה וילה, זאת אומרת, תראה מה זה, אני, אני נתתי לו את הרעיון, אני חיברתי אותו, ואני עוד נוסע עם סוברו אברכים, ראית מה זה? אז עולה לו מה שנקרא צביתה בלב, ואז זה צביתה. אומר בוא ננסה, יש הרבה אנשים שעושים מעשה טוב אבל בוא נראה שהמעשה הזה נמשך, אמר בוא ניתן את הדודאים ונראה אם רחל אימנו ממשיכה לשמוע בשמחת